שלום, ריקוד מעגל חדש לשיר ישן של שלומי שבת, תנו לגדול בשקט, ריקוד שלי. מתחילים עם הפנים למרכז, פתח, סכל, סיבוב שלם שלוש, ללכת שתיים שלוש, תימנית בימין שלוש. צד שני פתח סכל, צ'צ'ה פנים החוצה, תימנית בימין וחוזרים בשמאל, אחת, שתיים, שלוש. קטע שני, תימנית בימין ציר על קו מעגל שלוש, לפנים ולאחור, תימנית בשמאל שלוש. פעם שנייה תימנית ציר, הולכים קדימה, מצד לצד, אחת לפנים, אחת לאחור, סיבוב שלם שלוש ארבע, ומסיימים עם הפנים למרכז. אני אעשה את זה רצוף. פתח, סכל, סיבוב שלם שלוש, ללכת שתיים שלוש, תימנית שתיים שלוש. פתח, סכל, צ'צ'ה פנים החוצה, תימנית בימין וחוזרים בשמאל, אחת, שתיים, שלוש. בימין ציר, אחת, שתיים, שלוש. לפנים ולאחור, תימנית שתיים ושוב. תימנית ציר, קדימה שתיים, שלוש, מצד לצד, ללכת שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב שלם, שלוש, ארבע. והחלק הזה חוזר פעמיים. פזמון, אנחנו מתחילים עם הפנים למרכז, רגל ימין צעדה תימנית. צעדה תימנית עקב, סיכול ומתיחה החוצה. נכנסים פנימה ממש בשני סיבובים, ימין 2-3 ושמאל 2-3 ומסיימים עם הפנים למרכז. סיכול לאט, שמאל מהר ועלייה על שמאל ואנחנו יוצאים החוצה. סיכול חילוף שהייה ופונים חזרה בשמאל. והקטע הזה חוזר שוב, ימין 2 עקב, 2 במקום משקל, פנימה בימין, פנימה בשמאל. סיכול לאט, 1, 2, שמאל, עלה, החוצה וסיכול, 1, 2, 3. ומסיימים את הריקוד, ימין, 1, 2, שמאל, 1, 2, 3. תודה רבה. איזה בוקר חינני שיצאלו מול פנינו סתם בוקר חייכני ושמחת פתאום מהממת בלי הודעה מוקדמת ומלא שוב את ליבנו כשיבוא עלינו עד מתי הרוח תסיע עננים ודאגות מתי ישוב להפציע סתם יום תענוגות יום בלי עצב יום בלי פחד כל הארץ מתייפחת כמו ילדה קטנה זועקת תנו לחיות בשקט היא זועקת עבורי מלחמה לתלמדוני את אהבתכם שלום עלינו ועד האדמה הפרחים ישובו לפרוח ונשוב לצהול ולשמוח עם האור ועם התכלת תנו לחיות